מייצגת מייצג אי הביטחון ואי היציבות וקבוצה אחת שמשחקת עם אותו הרכב כל הזמן בני יהודה בין ההזדמנות עכשיו לבלטקסה בלטקסה לפינה החוקה והכדור בעמוד איזו ביתה נהדרת זהו בלטקסה כעת כדור טוב שלו ואיזה שער 1-0 וזהו מי אם לא מספר 33 ירדן שועה הנה עוד אחת הנה עוד הזדמנות ויציאה טובה וזה לא נכנס הצלה מהקו הייתה פה עבירה ללא ספק בכלל השופט שורק בסופו של דבר כרטיס אדום אני רואה נכון כרטיס אדום אייבינדר רגע, יש כאן הזדמנות עכשיו יש כאן הזדמנות והכדור הזה בפנים ו-2-0 2-0 לבני יהודה וצ'יפוטה מעניש את ביתה ירושלים על הדלילות בהגנה שלה על חוסר הסדר בהגנה שלה על התמימות בהגנה שלה עד כאן זה יפה הנה מקבל צ'יפוטה מעניש את הכדור הזה וזה חומק מעל השאר איזה יופי של משחק מסירות וזה נגמר בחוץ וברן לוי הטווח חרוטי טיפה רחוק לבידה לשאר זה 40 מטר אתה שומע את הקהל, את הרחש עולה נערה לרגל שמאל שלו איזה שער איזה שער פנטסטי של עולה נערה ביתה חדה ומאזל טוב לשער בכורה לארון עולה נערה ברגל שמאל פססה לפינה רחוקה ביתר ירושלים חוזרת ב-2-1 אשכנזי הוציא את הכדור לסורו סורו משחרר אותו מהר הנה התקפת המעבר עכשיו כדור הזה נשלח פנימה לצ'יבוטה צ'יבוטה והכדור לפנים ואנחנו ב-3-1 צ'יבוטה יכול לזחול את הזחילה שלו לעבר הקהל של בני יהודה שמקבלים אותו באהבה ובשמחה שער מזהיר של צ'יבוטה איזו השתלטות על הכדור לא, זה לא יהיה 3-3 זה לא יהיה 3, זה פנדל וזה גם צריך להיות כרטיס זה צריך להיות גם כרטיס והשאלה איזה צבע יוציא חכמון וזה בפנים ב-4-1 לבני יהודה 2 לזה ושתיים לזה שניים של שועה שניים של צ'יבוטה בני יהודה מפיסה את ביתה ירושלים בלטקסה וואו וואו זה הופך לחמש זה הופך לחמש משום מקום בניצחון גדול על ביתה ירושלים אולי הגדול בתולדותיה על ביתה ירושלים